בוקר טוב, צופים וצופות יקרים. ברוכים הבאים לתוכנית בוקר בכיף. והפעם החלטנו לעשות תוכנית עם נושא כיפי, איך לומר, גלישת גלים. ולנושא הזה הזמנו את אלופת ישראל לגלישת גלים, עמית פדר, שתסביר לנו בדיוק איך גולשים כמו שצריך. מה המצב, אחותי? סליחה, חמודה, לא זכור לי שאנחנו אחיות. תרגי, אחותי, גלישה זה לא ספורט רציניים, צריכים לזרום כמו עגלים. בסדר, בסדר, עכשיו את מוכנה לעמוד שם ולהסביר לנו טוב, איך גולשים? את לא צריכה להיות לחוצה כמו טרמפון. כמו שכבר הבנתם, גלישת גלים זה לא רק ספורט, זה דרך חיים. מי שמתחיל לגלוש נהיה מכור לזה. טוב, הבנו. מוכנה לעמוד שם ולהתחיל להסביר? טוב, בגלישת גלים לא מתאים להיות עצבניים, דבר ראשון. צריך לכבד את הים. אני זוכרת את היום בו זכיתי באליפות כאילו זה היה אתמול. מאיה ואני היינו כל כך קרובות בגמר, בעוד שהיא תפסה גלים מטורפים ואליי לא הגיע כלום. ואז הגיע הצינור המושלם שהביא לי את הניצחון ואת האליפות. טוב, לא באנו לפה לשיעור היסטוריה, באנו לגלישת גלים. יאללה, תקדמי! טוב, בואו נתחיל. לפנינו גלשן, אורכו 1.80 מטר. מצידו אחד הוא כמור והצד השני כאור. זה המבנה הייחודי שלו על מנת לזהות מה הצד העליון ומה הצד התחתון. כמו כן, לגלשן יש 3 חרבות המשמשות לתמרון הגלשן בים. ניתן לבצע המון ביצועים עם הגלשן, אך קודם צריך לעמוד עליו כמו שצריך. לעמוד על הגלשן? מה זה? כולם יכולים לעשות את זה. זה לא קל כמו שאת חושבת. הים איננו צפוי. זה לא כמו לעמוד על היבשה. צריך מיומנויות שאותם אנחנו מעבירים בבית ספר שלנו לגלישה. באמת. אני חושבת שגלישה זה ספורט לטיפשים. טוב, טוב, נמשיך. כדי שיהיה יותר קל לילדים לתרגל את הגלישה, אנו מלמדים על לונגבורד, שזה גלשן יותר גדול ויותר רבה מזה. לאחר שהסברנו את מבנה הגלשן, יש לגלשן את האסטרודק, עליו אתה שם את הרגל כדי שלא נחליק. כמו כן, יש את הליש, שמחבר את הגלשן לרגל שלך, על מנת לא לאבד את הגלשן. במיוחד לאלה שמתחילים, הגלשן עולה המון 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 כסף. הגונה נוספת שאנו שמים היא הווקס, על מנת לא להחליק. הווקס משמש כדבק בינך לבין הגלשן. אדגים כעת כיצד אנחנו מורחים את הווקס. ווקס? לא ידעתי שעושים שעבה לגלשן, חמודה. כנראה שאת סתומה ולא מקשיבה. סליחה? למי ככה את סתומה? טוב, נדגים לכם איך עושים זאת. פותחים את חבילת הווקס ומורחים בתנועות סיבוביות בצד שעליו אנחנו עומדים. ממש ככה. לאחר שסיימנו למרוח את הווקס על הגלשן, אנחנו ניקח את הגלשן לים ונלמד לגלוש. כמובן שיהיו נפילות והכל יתועד בתמונות מצחיקות, נלמד אתכם לקרוא את הים ולדעת איזה גלים לתפוס. בהתחלה נתחיל במים הרדודים ולאט לאט ניכנס לעמוקים. זו חוויה משעשעת גם למי שבהמשך יחליט שלא להישאר איתנו, למרות שאני מפקפקת בכך. כדי להתחיל ללמוד לגלוש, התקשרו ל-03-972-518, מיטב המורים ביניהם אני. אם יש קייטנות קיץ, יש קייטנות לקיץ, אז תתקשרו לפרטים נוספים. טוב, חמודה, סיים? כן. יופי, אז את יכולה לקפוץ מפה ולעוף מכאן כמה שיותר מהר. תודה, תודה. טוב, טוב, חצופה, ביי. טוב, אוקיי, כמו שראינו, הנושא היה מאוד מעניין והחכמנו ממנו, אבל עכשיו יש נושא עוד יותר מעניין. האם גלידה משמינה ואיך היא משמינה? לנושא הזה הזמנו את דוקטור דני קושמי.